אני אריאל הירשפלד. בחרתי לקרוא מתוך פרויקט בן יהודה את הכניסיני של ביאליק. ואני רוצה לקרוא אותו קודם כל בעברה אשכנזי. כי דווקא בה נשמע הצד המוזיקלי המופלא שיש בו. הוא בעצם מולחן כבר, עוד לפני ההלחנות האחרות שהלחינו אותו. ובמנגינה המקורית שלו, שנמצאת בתוך המילים שלו, שומעים מנגינה יורדת, מקוננת, והיא נמצאת דווקא מתוך התחביר והמשקל המקוריים. הכניסיני תחת כנפך, והיי לי אם ואחות, והיא חייקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. ובית רחמים בין השמשות, שכי וגל לך סוד יסוריי, אומרים יש בעולם נאורים, איך הנאוריי? ועוד רז אחד לך את ודה, נפשי נשרפה בלהבה. אומרים אהבה יש בעולם, מה זאת אהבה? הכוכבים רימו אותי, היחלום אך גם הוא עבר. אתה אין לי כלום בעולם, אין לי דבר. הכניסיני תחת כנפך, והיי לי אם ואחות, והיא חיקך מקלט ראשי. כאן תפילותיי הנידחות. וגם בעברה הישראלית יש לו כוח עצום, אחר. אני חושב שדווקא בעברה הישראלית יוצא ממנו מין יופי, מין אפילו פאר שאין בו דווקא בנעימה הזאת האשכנזית. הכניסיני תחת כנפך. והיי לי אם ואחות, והיא חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. ובעת רחמים בין השמשות, שכי והגל לך סוד יסוריי. אומרים, יש בעולם נאורים, היכן נאוריי? ועוד רז אחד לך את ודה, נפשי נשרפה בלהבה. אומרים, אהבה יש בעולם. מה זאת אהבה? הכוכבים רימו אותי. היה חלום, אך גם הוא עבר. אתה אין לי כלום בעולם. אין לי דבר. הכניסיני תחת כנפך, והיי לי אם ואחות, והיא חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות.